שאלתי מאת השם, אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. זה תקוות החיים שלי, תמיד לחיות ברגשות האלו של קרבת השם, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. כל התאוות הגשמיות שמשגעות את הבן אדם נעלמות, פורחות. אנשים באים לשאול כל הזמן איך אפשר, יצר הרע משגע אותם, יש תאוות, מורס אותו כל הזמן, התאוות משגעות אותו מצד זה לצד זה. אומר החזון איש, ברגע שאדם זוכה לאור האלוקי הזה שדיברנו עליו, כל התאוות האלו נעלמים, חמקו עברו, נעלמים לגמרי, ונפשו העדינה מתעטפת בקדושה. האדם מרגיש אפוף כולו בקדושה, וכאילו פרשה הנשמה מהגוף העכור ומשוטטת משמי שמיים. אומר כאן החזון איש דבר עצום, בשעה שאדם זוכה לזה, יש חלקים מתוך הנשמה שלו שעולים למעלה, למקום גבוה, נמצאים במקום מאוד גבוה, ועל ידי זה מקבלים תענוג רוחני גדול מאוד. משל הדבר כמו בשעת השינה, יש חלק מהנשמה שעולה למעלה, לכן האדם רדום. כשאדם עושה את הדבקות הזאת, אז אם להיות ער בהקיץ, אבל יש חלק מהנשמה שנמצא למעלה ומקבל שם עוצמות רוחניות עצומות. אומר החזון איש, ובהעלות האדם בערכי קודש אלו נגלה לפניו עולם חדש. אדם רואה פתאום עולם חדש לגמרי, מסתכל על כל העולם בצורה אחרת. הבני אדם עסוקים בשטויות והבלים רוב העולם, איך להשיג עוד כסף, עוד כבוד ועוד כסף ועוד כבוד ועוד שטויות ועוד הבלים, מרוץ מטורף. אדם עובד כדי שיהיה לו כסף לקנות אוכל, ואוכל כדי שיהיה לו כוח לעבוד, ושוב עובד שיהיה לו כסף לקנות אוכל, ושוב אוכל שיהיה לו כוח לעבוד. אבל בשביל מה הוא חי? הוא לא יודע בכלל. אבל כשבן אדם זוכה לדברים האלו, אז אדם כבר מוצא את המטרה האמיתית של החיים, האור האלוקי הזה. כשאדם מקבל את העוצמות האלו, אז הוא מוצא מהם הדברים באמת הטובים בחיים לעשות, מהם הדברים שעבורם באמת האדם נברא בעולם. ממשיך החזון איש ואומר, כי אפשר לאדם בעולם הזה להיות כמלאך לרגעים וליהנות מזיו הקודש. אומר, האדם יכול לרגעים גם בעולם הזה להגיע לדרגה של מלאך, ואז לא התענוגים שלו זה תענוגים מסוג התענוגים של מלאך. מלאכים לא נהנים מאוכל ושתייה ומכל מיני שטויות כאלו. המלאכים זה זיו הקודש, כמו שהגמרא אומרת מסרת ברכות דוד ז, שבעולם הבא אין לו אכילה ולא שתייה, אלא צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. אז אדם יכול גם בעולם הזה לזכות לזה. ממשיך החזון איש ואומר, וכל תענוגי העולם הזה כאפס נגד עונג של דבקות האדם ליוצרו יתברך. מה אומר החזון איש? בני אדם מחפשים ליהנות בחיים. יש בני אדם זוכים פה בשנה הזה, היה להם פה איזה תענוג גדול, היה להם איזה שבוע של התענוג הכי גדול שלהם בחיים. אומר החזון איש, כל התענוגים האלו זה כאפס. ולמה באמת זה ככה? תענוגים שיש לבן אדם בתענוגי העולם הזה של אוכל ושתייה וכיוצא בזה, זה משכבות מאוד חיצוניות של הנשמה. אבל התענוגים הרוחניים של האור האלוקי, זה נמגיע לשכבות הכי עמוקות של הנשמה. אדם הרבה פעמים חושב, מה התכלית שלי בחיים? מה המטרה שעבורה נבראתי? כל אחד מגיע לאיזה מסקנות שהוא מגיע. אומר החזון איש, מי שטעם את הטעם של הדבר הזה, של הדבקות הזאת, של האור האלוקי הזה, כבר אין לו ספק מה המטרה של החיים. וזה כל כך עמוק בנשמה שהוא מבין, זה המטרה של החיים, להתקרב אל השם יתברך.